סימן ש"ז, סעיף י"ח. אנחנו בתחילת הסימן דיברנו על אפשרות להגיד לגוי שיעשה מלאכה במקום צורך גדול, ואמרנו שאם המלאכה היא מלאכה דרבנן, אפשר להגיד לו במקום מצווה, במקום צורך גדול, אבל לא במלאכה דאורייתא. ושאלנו את השאלה האם מותר להגיד לגוי שיעשה בשינוי כדי להוריד את הגדר של מלאכה ממלאכה דאורייתא למלאכה דרבנן. יש מקרים שהתירו גם מלאכה דאורייתא, ולא כמו בעל האיתור שאמרנו, שבעל האיתור אמר שמותר גם במלאכה דאורייתא במקום צורך. אז נראה את סעיף י"ח, סעיף מאוד מאוד חשוב, כי הוא הרבה פעמים שיש לנו בעיה בשבת, אנחנו רוצים להשתמש בגוי, אפשר להסתמך על הסעיף הזה. אומר סעיף י"ט, סליחה, סחורה נפסדת בשבת על ידי גשמים או דבר אחר. כלומר, יש לנו סחורה שיורד גשם והיא עכשיו נרטבת, או יש סיבה אחרת מדוע הסחורה הולכת לאיבוד או עלולה ללכת לאיבוד. עוד עד דיבית קדמיה, כלומר הנחל עלה על גדותיו הוא מפסיד במונו, או שנתרועה חבית של יין ההולך לאיבוד. כבר יש לנו פה כמה מקרים שהשולחן ערוך נותן שמה שקורה זה שהולך להיות נזק גדול בשבת, ואדם הולך להפסיד פה סכום כסף גדול. אומר השולחן ערוך, מותר לקרות לאינו יהודי, אף על פי שוודאי יודע שאינו יהודי יציל ממונו. וכן מותר לומר לאינו יהודי, כל המציל אינו מפסיד. כמו בדלקה, שהתירו לומר כל המחבא אינו מפסיד. ויש מי שאומר שלא התירו אלא בדלקה בלבד. ופה המשנה ברורה אומר, והמקל לא הפסיד. מה הכוונה? הכוונה היא פה שיש פה נזק כלכלי, הולך להיות פה הפסד כלכלי גדול, ואתה חושש, או יותר נכון לא אתה אלא חז"ל חששו, שבמקרה שיהיה הפסד גדול אז אין אדם מעמיד עצמו על ממונו. זאת אומרת, יהודי שרואה שהבית שלו נשרף למשל, והוא עומד ככה בשלוב ידיים ובנחת ולא נוגע בשום דבר ונותן לבית להישרף, כאשר אם זה היה ביום חול היה יכול לחבות ולהציל את ממונו, צריך דרגה מאוד מאוד גבוהה של אמונה וביטחון בהשם בדבר הזה. ומה לעשות, חלק גדול מהציבור הם לא כאלו, ואז יש חשש שמא האדם יבוא לחלל שבת בידיו. ובמקום שיש חשש שמא האדם יחלל שבת בידיים, חכמים לא העמידו דבריהם, זאת אומרת לא גזרו את הגזרה של אמירה לגוי. עכשיו יכול להיות, כיוון שהאמירה היא פה היא אמירה כללית, אז גם אדם שהוא באמת, אנחנו יודעים שהוא ירא שמיים גדול והוא מבחינתו היה נותן לביתו להישרף, כבר יש את ההיתר שחכמים קבעו, וההיתר הוא לקרוא לגוי. לקרוא לגוי, אתה קורא לגוי, הגוי רואה את הבעיה ופועל כדי להציל את הבעיה. אתה מביא את הגוי ליד הפירות, הגוי רואה שאתה הולך להפסיד את הפירות, אז הגוי יטלטל את הפירות ויציל אותם. ומדובר פה שהטלטול הוא אפילו באיסור דאורייתא, ככה המשנה ברורה מביא פה, שהרי אם מדובר פה סתם על טלטול פירות, נגיד מרשות היחיד לקרמלית, שזה יסוד הרבנן, כבר אמרנו שזה מותר במקום צורך גדול, והרי אין לנו צורך גדול יותר מזה שהפירות הולכים לאיבוד. אלא אפילו אם יש פה בעיה של איסור דאורייתא, כמו שאמרתי, אין אדם מעמיד עצמו על ממונו, אז לכן התירו חכמים לקרוא לגוי, שהגוי יראה את הבעיה, יזהה את הבעיה, ויפתור את הבעיה. יותר מזה, יש כאלה שאומרים שאפילו אתה יכול להגיד לו, תשמע, כל מי שיעזור לי פה יציל את הסחורה, לא יפסיד. כמו שאתה אומר בדלקה, כל המחבא אינו מפסיד. אז זה למשל, אני אתן דוגמה שאדם, החשמל קפץ, ועכשיו יש בבית, יש לו בבית הרבה אוכל במקרר, או נגיד אם זה עסק, אז בכלל יש צוחניה או חנות שיש שם הרבה הרבה מקררים, או שיש מקררים גדולים מאוד ויש שם הרבה סחורה, והחשמל קפץ, קורה הרבה פעמים. ואם אתה עכשיו לא מרים את החשמל, אז אתה, יש פה הפסד גדול מאוד של סחורה. זה יכול להיות בכל מיני מפעלים, לא רק במקררים אלא בכל מיני הפסדים שיכול להיגרם בכך שהחשמל קופץ בשבת, או יש איזשהו בעיה של טיפול באיזה מכונה שאמורה לעבוד באופן אוטומטי והיא לא עובדת באופן אוטומטי, ואתה צריך גוי לפתור את הבעיה. אז מותר, לפי מה שהשולחן ערוך פוסק, מותר לומר לגוי, להביא גוי
להביא אותו לשם, לקרוא לו לשם, שהגוי יזהה את הבעיה ויפתור את הבעיה. אותו דבר גם אם אתה תגיד לו, תשמע, כמה נזק קורה לי, זאת אומרת, אתה מספר לו את זה, כמה נזק, אתה לא אומר לו, אתה לא מצווה אותו. שימו לב, לצוות אותו לא כתוב פה. גם אם קרה מפסד. אבל אתה אומר, מי שיעזור לי להציל את הסחורה שלי לא יפסיד. בתוך זה הגוי מבין שהוא צריך לפעול פה ולהרים את החשמל. דרך אגב, התייחסו פה הפוסקים האחרונים בשאלה, האם מותר לך באמת להביא את הגוי ולא להגיד לו שום דבר במקום שאין הפסד? למשל, אתה קורא לאיזה גוי ואתה הולך לישון. אז הגוי מבין שאתה קרא מה קראת לו. גוי שיכול לעשות אחד ועוד אחד. אז מבין, רגע, היהודי קרא לי לפה. מה הוא רוצה ממני? הוא הולך לישון, הוא בטח רוצה שאני אכבה את האור. או כל מיני פעולות כאלו שבמקום שאין בהם הפסד, אז אמרנו שלא רק שאסור לו להגיד לגוי, אסור לך גם לזמן את הגוי שהגוי, כי עצם הזימון של הגוי זה גם רמיזה לגוי. גוי שיודע שקראת לו, אז הוא מבין. הוא מבין שאתה רוצה, שאתה רוצה שהוא יפעל איזושהי פעולה שלך אסור בשבת. בטח גוי שקצת מכיר את ההלכות של היהודים, אז הוא מבין. אז זה אסור. רק במקום הפסד, הפסד מרובה, אז התירו. היום אפשר לומר, השאלה היא מה זה גדר של הפסד מרובה? זה גם כן שאלה גדולה. מה זה הפסד מרובה? אדם הלך ועשה קנייה 1,000 שקל של בשר לחגים. שם אותו בפריזר בבית. ועכשיו הקפץ החשמל. אז הפסד מרובה של 1,000 שקל, זה הפסד מרובה? מה אתם אומרים? זה נחשב הפסד מרובה? אז כל תלוי למי? תלוי מי השקיע את ה-1,000 שקל האלו. יש כאלו אנשים ש-1,000 שקל, אצלהם זה כסף קטן, 1,000 שקל, הם לא מתרגשים מ-1,000 שקל. אז אצלהם באמת זה לא הפסד מרובה, אין ספק אבל שלרוב בני אדם, 1,000 שקל זה הפסד מרובה וגם הרבה פחות מ-1,000 שקל. לפעמים ההפסד המרובה הוא לא תלוי בשווי הכספי, אלא בתרחה ובעוגמת נפש. אדם, אישה, הכינה מאכלים לאיזה חג, ועכשיו שכל המאכלים האלו התקלקלו, אז לא בהכרח שדווקא הפסד כספי, יכול להיות שהפסד הכספי יכול, זה לא כל כך הפסד מרובה, זה אישה עמידה, אבל ההפסד העוגמת נפש שיש בדבר הזה, זה גם כן עכשיו הפסד. ולכן, למעשה, אנחנו מוצאים פה מקור להיתר, לקרוא לגוי ולהגיד לו, בדרך לא להגיד לו, אלא כלומר, להגיד לעולם, כל המחבא אינו מפסיד, או עצם הקריאה לגוי במקום הזה, שהוא יודע שקראת לו והוא מבין, אתה קפץ החשמל, הוא מגיע הביתה, הוא מבין שאתה לא הזמנת אותו סתם ככה, אלא הוא, יש לו איזשהו תפקיד, בגלל זה הזמנת אותו, זה בעצם הרמיזה הגדולה שיש פה, אז במקרה כזה מותר, ואני חושב באמת בסיפור של חשמל, זה באמת נכון מה שאת אומרת, מה שחכמים גזרו, שמא האדם יבוא ויעשה את הפעולה בעצמו, כי זה דבר שמאוד קשה להרבה אנשים לעבור את השבת אחרי שאין חשמל, זה בפינוק של ימינו, המציאות שאין חשמל זה מציאות מאוד קשה, והרבה אנשים לא יעמדו בכך, ובאמת יבואו וירימו את הכפתור, ידאגו ככה שמישהו ירים את הכפתור, ולכן באמת במקרה כזה אם יש אפשרות להביא גוי והגוי יבין מעצמו שצריך להרים את החשמל, אז אפשר במקרה כזה, אם יש הפסד כמובן, אפשר להקים. כן. אם ההפסד הוא עונג, עונג שבת? לא, זה לא נקרא הפסד. כל תמיד יש עונג, זאת אומרת, העונג זה לא הפסד. אם אני אוכל אוכל קר בשבת? אתה אוכל אוכל קר, זה לא נקרא הפסד. זה לא פה על הפסד. זה לא מדובר על ביטול עונג. ביטול עונג, אז בכלל גמרנו את זה, תקרא לגוי תמיד. זה לא פה על הפסד. אדם שגם לא, יש לו אור בחדר והוא רוצה שהגוי יחבר אותו, זה גם כן הוא ישן פחות טוב בשבת בגלל האור שישן באור. לא, זה לא אמרו. אלא כדימו פה באמת על הפסד, שאדם גם חשש שאדם יעשה את הפעולה בעצמו. זאת השם, מחר נסיים את הסימן הזה.